משביעים את הלב. שלום וברכה. ערב שבת קודש, פרשת וירא. מתחילת הפרשה נאמר כך: וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני אדוני, וירא אל אברהם, אל יצחק וליעקב באל שדי, ושמי אדוני לא נודעתי להם. בצורה פשוטה, יש כאן ציון למעלתו של משה לעומת האבות, שמשה זוכה להתגלות באחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא, שהאבות לא זכו לו. הם זכו רק לשם שדי, ואילו לשם יודקי ווקי הם לא זכו, ומשה כן זוכה לו. מאידך, הרקע להתגלות זו היא סוף הפרשה הקודמת, סוף פרשת שמות. שם משה רבנו מתלונן לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ומאז שלחתני לדבר בשמך הרה לעם הזה, ועצה לו הצלת את עמך. אם כך, לכאורה צריכה להיות כאן ביקורת מסוימת גם על משה, על כך שהוא מתלונן ולא מקבל עליו את הדין ואת הנהגתו של הקדוש ברוך הוא בצורה תמימה. כך שנינו בגמרא במסכת סנהדרין בדף קי"א עמוד א'. ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך הרע לעם הזה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, חבל על דאבדין ולא משתכחין. הרי כמה פעמים נגליתי על אברהם, יצחק ויעקב באל שדי, ולא ערערו על מידותיי, ולא אמרו לי מה שמך. אמרתי לאברהם, קור מתהלך בארץ, אמרתי ליצחק, גור בארץ הזאת, אמרתי ליעקב, ארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה, ביקש לי מקום לנטוע או לא ולא מצא, ולא ערערו אחר מודתיי. ואתה אמרת לי מה שמך בתחילה, ועכשיו אתה אומר לי, הצלו הצלת את עמך. את היחס הכפול הזה צריך להבין. מצד אחד, ברובד הגלוי, הקדוש ברוך הוא מתגלה למשה בהתגלות עליונה יותר, נשגבה יותר, מאשר זו שהוא התגלה לאבות. ואם כך, משה הוא במעלה גבוהה יותר מאבות. מצד שני, במדרש נאמר בדיוק הפוך, חבל על דאבדין ולא משתכחין. זאת אומרת שהאבות היו יותר נאמנים לקדוש ברוך הוא ויותר תמימים, ואילו משה הוא כביכול יותר מתלונן. היחס הכפול הזה בעצם בין מעלת האבות לבין מעלת משה, היא בעצם הנושא שבה יעסוק השפת אמת בתורה שלפנינו, שפת אמת לפרשת וירא, שנת תפריש למתת. כך שנינו במדרש. וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני אדוני, וירא אל אברהם אל יצחק וכו'. הדאו דכתיב, ופניתי אני לראות חוכמה ועוללות וסיכלות, כי מה האדם שיבוא אחרי המלך את אשר כבר עשהו. כלומר, אומר שלמה המלך כאן, מי זה שיבוא אחרי המלך, מי זה שיבוא אחרי הקדוש ברוך הוא, את מה שכבר נעשה, ינסה לחשוב כביכול שהוא יותר חכם מהקדוש ברוך הוא. וממשיך המדרש ואומר, הפסוק הזה נאמר על שלמה ועל משה. לגבי שלמה, עם העניין הזה שהוא הרבה לו נשים וחשב שלא יסורו את לבבו, בעניינו של שלמה אנחנו לא נעסוק בתורה הזו, ואילו לגבי משה, לגבי מה שאמרנו עכשיו, שהוא בא לקדוש ברוך הוא ומתלונן, למה הריאות על העם הזה התחיל לדון לפניו וכו' וכו'. ועל כך אומר הפסוק בקהלת לפי דברי המדרש, כי מה האדם שיבוא אחרי המלך, ובלשונו של המדרש, וכי מה היה לו להרהר אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא את אשר כבר עשהו. מבאר השפת אמת את הדברים כך. העניין הוא, כי אלה השלמים, כלומר משה רבנו ושלמה המלך, לא יכלו לסבול הבלי העולם. כמו שכתב רש"י על פסוק הבל הבלים, שלמה קורא תיגר על כל הנברא במעשה בראשית. כלומר, דווקא משום מעלתם הגדולה של שלמה וגם של משה רבנו בהקשר שלנו, הם לא יכולים לסבול את הבלי העולם, הם לא יכולים לסבול את זה שדברים לא הולכים לפי התוכנית האלוקית, הם בוודאי לא יכולים לסבול איך שהשקר מצליח להתגבר בעולם. איך יכול להיות שהמצרים בהקשר שלנו משעבדים את עם ישראל נגד רצון השם? איך יכול להיות כזה דבר? כי בוודאי אחר השלמות הוא פלא ותמיהה נשגבה, איך השקר מתגבר בעולם. ואחתך עיני אנשים מלהכיר שכל זה הבל הבלים. כלומר, משה רבנו כועס, איך פרעה יכול להיות כזה טיפש, כזה רשע, ללכת נגד הקדוש ברוך הוא? ואיך השקר הזה הוא דבר שאנשים מאמינים לו? איך אנשים עוד הולכים ומאמינים לפרעה? איך אנשים עוד הולכים ותומכים בפרעה? איך עם ישראל כביכול גם כן פוחד מפרעה? איך השקר הזה מקבל כזה קיום משמעותי בעולם? אכן, אומר השפת אמת, גם זה מנפלאות ממדעים.
אשר לא יוכל האדם לבוא אל השלימות רק על ידי תהלוכותיו בכל אלה ההבלים. כלומר, הצורה שבה הקדוש ברוך הוא בחר לברוא את העולם, זה עולם שיש בו שקרים, שיש בו שקרנים, ויש בו אנשים שמאמינים לשקרנים, ואפילו אנשים שמוחאים כפיים לאותם שקרנים. ובתוך העולם הזה אנחנו צריכים להיות, בתוך העולם הזה אנחנו צריכים להיות ולא להתפעל מאותם הבלים, כמו האמרה הידועה של רבי נחמן מברסלב, אל תיתנו לעולם הזה להטעות אתכם. ודווקא כאשר האדם נמצא בתוך אותם הבלים ומתהלך בתוכם ויוצא מהם נקי, למרות שהוא היה בתוכם, הוא זוכה אל השלמות. כי כן ייסד המלך ברוך הוא. כלומר כך קבע הקדוש ברוך הוא שהעולם צריך להתנהל. ממילא אומר השפת אמת, אמירת משה רבנו עליו השלום, למה הרי אותה? בוודאי הם דברי אמת. כלומר זה שכואב לו, זה שהוא צועק על זה, איך יכול להיות שיש רע לעם ישראל? איך יכול להיות שהעולם לא עובד לפי הרצון האלוקי העליון והמוחלט? זה באמת דברי אמת. כי הוא צריך להיות תימה אצל האדם במציאות הרע בעולם. כלומר, כאשר אדם רואה רע בעולם, כאשר אדם רואה איך השקר גובר בעולם, כאשר אדם רואה איך דברים שהם נגד רצון השם מצליחים בעולם והולך להם טוב, אדם צריך להתפלא מזה, אדם צריך להגיד, איך יכול להיות כזה דבר? הרי אני מאמין בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה שהוא לבד או הוא. אבל, וכאן האבל הוא אבל חשוב מאוד, אחר כך, כלומר, אחרי שאתה מקשה את הקושיות, ואחרי שאתה אומר איך זה יכול להיות, וזה לא ייתכן וכו' וכו', אחר כך צריך לבטל עצמו, להאמין בבורא יתברך, כי כן צריך לבוא אל השלמות על ידי ברור הטוב מהרע בעולם. כלומר, אחרי שאתה רואה את הרע הזה, שמרים ראש בעולם, אתה אומר, כנראה שהקדוש ברוך הוא רוצה שככה הדברים יופיעו, שלא כמו התוכניות שלי, לא כמו שאני חשבתי, ובאמת הקשיתי, וטוב שהקשיתי, כי הקושייה הזאת נבעה מתוך אמונה, היא נבעה מתוך תפיסת עולם של שלמות. אבל אחרי שאני מקשה, ואני רואה שבכל זאת המציאות היא לא כמו הקושייה שלי, אז אני מבטל את דעתי לרצון הבורא. ואני אומר, כנראה הקדוש ברוך הוא רצה שדווקא ככה זה יהיה, שהרע הזה יתגבר, וככה דווקא יתגלה שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, על ידי ברור הטוב מהרע בעולם. עכשיו אנחנו צריכים לבוא ולהבין את היחס שבין האבות, שלא הרהרו אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא וקיבלו אותם בתמימות, לבין משה שהלך ותמה וצעק הראות על העם הזה. אומר השפת אמת, באמת מעלת משה רבנו היא מעלה גבוהה יותר, שזה מפריע לו, שזה כואב לו, שהטוב האלוקי לא מופיע בעולם כמו שהוא צריך להופיע. אבל ההכנה להגיע למדרגה הזאת הם דרך האבות. ובאמת, אומר השפת אמת, האבות הקדושים הם הכינו את הדרך, ואחריהם היה מציאות משה רבנו עליו השלום בעולם, שנקרא איש אלוהים. כי אם היות מדרגת משה רבנו למעלה מהם, עם כל זה הם האבות. כלומר, מצד אחד משה רבנו במעלה יותר גבוהה, והתיקון והשלמות באמת יופיע על ידו, ההתגלות המלאה של הקדוש ברוך הוא תופיע על ידו, הוא זה שיקרא את ים סוף, הוא זה שיקבל את התורה בהר סיני. ועדיין אחר הכל הם האבות ולא הוא. כי הצורה שבה אנחנו מתחילים את העולם, הצורה שבה הנהגת הקדוש ברוך הוא מתחילה להופיע בעולם, היא דווקא דרך האבות, שלהם אין קושיות ולהם אין תמיות, והם מקבלים את דינו של הקדוש ברוך הוא תמיד, גם אם זה לא מסתדר להם. אחרי שמקבלים את אותו דבר באמונת נימה, אפשר להגיע לדרגה של משה ששואל שאלות, אף על פי שגם הוא אחרי שהוא שואל את השאלות, כאשר הוא לא מקבל עליהם תשובה, אז הוא חוזר בעצם לאותה אמונה תמימה. וכל התיקון השלמות אחר כך, מה ששאל אצל משה, הוא בכוח התחלות עבודת אבות העולם. הוא ממשיך השפת אמת ומחבר את זה כדרכו, גם כן לענייני שבת, וכמו כן נוהג תמיד, שיש בחינת ימי המעשה והעבודה, וזה הכנה לשבת. אם היות כי גדלה מעלת השבת מאוד, עם כל זה הכל תלוי בהכנה של עבודת האדם בימי המעשה. כלומר, למרות שבמובן מסוים משה רבנו בדרגה גבוהה יותר מהדרגה של האבות, כל מה שהוא זוכה זה מכוח זה שהאבות עם התמימות שלהם היו לפניו. כך גם הגלות הוא הכנה לגאולה, כך גם עולם הזה הוא הכנה לעולם הבא. כלומר, הזמנים הקשים, הזמנים הלא מובנים שבהם אנחנו כביכול צריכים להוריד את הראש ולומר כך גזרה חוכמתו יתברך, הם בעצם ההכנה לשלב הגבוה יותר שבו אנחנו זוכים להבין ולהעמיק בדעת אלוקים. וכן נמשך הנהגות כל הבריאה.
יכין וצדיק ילבש. הפסוק הזה מספר איוב, פרק כ"ז, עוסק בעצם בהכנות שהרשע עושה, ובסוף הצדיק זוכה בכל רכושו. אז כאן כמובן לא מדובר חלילה על אדם רשע, אלא רק מדובר על כך שלעיתים המדרגה הנמוכה יותר מהווה הכנה, והמעלה העליונה יותר מגיעה לאחריה ומתלבשת באותן הכנות שהכינה לה המדרגה הקודמת. מסיים השפת אמת ואומר, לכן נחשב לחטא למשה רבנו עליו השלום, אותה התלוננות של למה הראות העולם הזה, שהיה לו להאמין כי הגלות ומציאות הרעות האלה במצרים היה הכל לטובה. הכנה לתיקון השלמות הגמור. הדרך לתיקון השלמות הגמור מגיעה דווקא דרך אותה מציאות רעה, דרך אותה גלות, ומתוך אותה התגברות על אותם שקרים והבלים שאנחנו רואים בעולם, שאנחנו רואים אותם ואנחנו לא מאמינים להם, שאנחנו לא נופלים אליהם, אנחנו לא נותנים להם מקום, מתוך זה זוכים להגיע לבסוף לגאולה השלמה. שבת שלום ומבורך.